גלם תרבות! מה אתה לא פוק? תעיף את החרא הזה, מה? לא, תשאיר את זה. שמע, איך יכול להיות ששוב סטילה בפטריה? יום שישי ואני בבית, סגור כמו מטריה בקיץ. מחשבות חולניות על שלגיה בטייץ, אז כפרה תעביר שנייה את הפייס. תשכח מנייס, קבל אותי מביא את הפאנץ' עם השירה לי ויבש יעני ביט הקראנץ' שוב אני בא בביסט מוד על ביט כמו בטיסטה מטיסטם כמו איסטה לאיסלנד וטיסלנד ריסלה, שוב מחליקה לי מהאצבעות אני מכניס לה את הפילטר ותופס מהקצוות, דוחף את הלשון ואז דופק לככה, מדליק אותה סטילה בו ונתמסטל יחד. סחבק מתענג עליה מהפאפה דלפס, ארוכה כמו השיר פתיחה של משחקי הכס, אם היא חזקה יותר מהחומר שעל הדין ישן אז אל תגיד לי שאסור רואה בהיידה